אוקיי, אז אם אנחנו ממשיכים איך שיצרנו אתמול, בעצם אחרי שבחרנו לנו פונטים אופציונליים לפרויקט, מיקמנו אותם ככה בתוך הקובץ, אנחנו רוצים להתקדם ובעצם לברור ולהגיד, טוב, מי פה יותר מתאים, מי פה פחות מתאים. אז ככה מהחיפוש שלי, נתקלתי בפונט הנחמד הזה שנקרא Grand Standard, מסתבר? שיש לו ממש אווירה ככה נטורליסטית בעיניי, טבעית, יש לו איזו זרימה כזאת חמודה, אז בחרתי להשתמש בו, הנה הוא. ובעצם עשיתי פה כל מיני ניסויים ככה, לפני שאני מחליט שזה הפונט שאני הולך עליו, אני מנסה כל מיני דברים, אז כתבתי ככה את השמות של, של התה שאנחנו הולכים בעצם לעשות, הולכים לעצב, כתבתי את השמות, לראות איך זה נראה. וכתבתי כמובן את השם מן הסתם של המותג, כמו פה. ורציתי ככה לראות איך זה נראה, וזה נראה לי מדליק, יש פה איזו אווירה מאוד שמחה, וככה, יש פה איזו קריצה כזאת בסגנון של הטקסט, אז מחרתי דווקא להשתמש בפונט הזה. עכשיו, היום אנחנו הולכים לדבר קצת על טכניקות, לעבודה עם לוגוטייפ. אז לצורך העניין, יש לנו את הפונט שלנו, זה טקסט חי, ואיך אנחנו מגיעים בעצם בעבודה איתו, ואולי בשילוב עם אלמנטים, מפונטים אחרים, לכל מיני תוצאות מעניינות. יש לנו פה איזושהי תוצאה אחת שהגעתי אליה, עם כל החבר'ה האלה פה, הקטנים, ועוד איזושהי תוצאה כאן, עם איזשהו אובייקט של עלה, שהיא צורה של עלה כזאת. אז גם, תתעלמו מזה שאולי הדברים לא הכי מדויקים ולא הכי יושבים פרפקט, כי בסוף אני רוצה להעביר לכם את המתודה, את השיטה, את הצורת חשיבה, את הפרקטיקה של הדברים, איך לבצע אותם בתוכנה. וכשאתם תעשו את זה אצלכם, תיקחו את השיטת עבודה הזאת אליכם, תדייקו את זה ותעשו את זה ככה, שזה יישב מעולה. אז בואו נראה. אז בעצם מה שעשיתי זה דבר נורא פשוט. התחלתי מטקסט חי, נכון? בואו ככה נעבוד לנו כאן באזור הזה פה למטה. אז אני לוקח פה את הטקסט החי, נכון? הנה הוא. משמנו את השם של המותג, Tea Garden, ובעצם אנחנו רוצים עכשיו לעשות פעולה נורא פשוטה. קודם כל, אנחנו שומרים את הטקסט החי ככה בצד כגיבוי. אוקיי, אני יכול ככה קצת להוריד את הצבע לכיוון האפור, כדי שהוא לא יפריע לנו בעין, אבל שיהיה לנו פה טקסט חי. כי פה אנחנו הולכים בעצם לעשות את הפעולה הפשוטה של מכה שמני, Create Outline, ושוב פה מכה שמני Ungroup. בעצם יש לנו את כל את הטקסט הזה עכשיו בשייפים, בצורות, נכון? כל פה בעצם כבר הפך להיות צורה וקטורית, צורות נפרדות. ואפשר עכשיו להתחיל קצת לטפל בטקסט. אז בעצם איך הגעתי, בואו נתחיל מהווריאציה הזאת, איך הגעתי לדבר הנחמד הזה? לקחתי השראה מפונט אחר, אוקיי? יש לנו פה את הפונט הזה שנקרא לורה, ובעצם מה שאהבתי פה, זה זה כל המשחק הנחמד הזה שיש כאן וב-A. ובעצם מה שעשיתי זה העתקתי אותו. Ctrl C. הדבקתי אותו פה ליד. וגם כאן עשיתי את אותה פעולה, Create Outlines ו-Ungroup. ובעצם התמקמתי כאן על האות הזאת, על ה-R. ואני רוצה בעצם לקחת רק את החלק הנחמד הזה, שהוא נורא ככה מתחבר לי לקונספט של טבע ושל תה ושל צמחים. הצורה הזאת, אז בעצם מה שעשיתי זה דבר נורא פשוט. איך חתכתי בעצם את החלק הזה? אני לוקח את הפנטול, ואני מסמן לי נקודה, כאן, לא על האות עצמה, אלא כאן באוויר, ועם שיפט ארוך, אני ממשיך את הקו שלי, ובעצם יוצר עוד נקודה, כדי שיהיה לי פה קו. בואו נקטין אותו משמעותית. כדי שנזהה אותו, וניתן לו גם איזשהו צבע אחר. הופה. הנה הוא.
הנה הקו שלנו, ובעצם ברגע שיש לנו איזשהו קו שמבודד לנו שתי חלקים שונים, אנחנו יכולים להשתמש או בפאת'פיינדר או בשייק בילדר. אז לצורך העניין אפשר להשתמש פה בשייק בילדר, בפאת'פיינדר, שפתוח לנו כבר כאן, ויש את הפעולה שנקראת דיווייד. וברגע שיש לי, שאני בעצם מסמן את שתי הצורות האלה, ולחץ על דיווייד, מה שיקרה, הצורה הזאת תתחלק לשתיים, איפה שהקו עבר בעצם. ובאותה פעולה גם נוצר לנו פה גרופ, אז אפשר שוב לעשות מקש עם הניבי הגרופ, והנה החלק הזה, והנה החלק השמאלי, החלק הימני והשמאלי נפרדו לנו. אז מה שאפשר לעשות זה פשוט לשכפל רק את החלק הזה. אוקיי? אז יש לנו פה, אפילו רשמתי במקוד, הנה. סתם שאין לנו פה מסודר. אז זה פונט שנקרא לורה, וזה הפונט שאנחנו עובדים עליו. נכון? הפונט הנחמד הזה. אז מה שעשיתי זה דבר נורא פשוט. בודדתי את החלק המעניין הזה שרציתי, ובעצם עכשיו אני לוקח אותו, נכון? לפונט הזה, ללוגוטייפ שאנחנו יוצרים פה. אז איזושהי שיטת עבודה, לבוא ולזהות איזשהו חלק בפונט אחר שאתם רוצים, ולהטמיע אותו בפונט הראשי שלכם. אז בואו נראה איך עושים את זה. גם כאן, באותה שיטה, אני יכול שוב לפוס את הפנטול. אם אני אסמן את הצורה הזאת ויעבור לדיירקט סלקשן, אני אראה את הנקודות, נכון? שמרכיבות אותה. ובאותה צורה אני יכול לעבור לשייפ בילדר, להתמקם פה לנקודה, אבל שימו לב שבמקום מינוס, כל נמחוק את הנקודה הזאת, אני ארצה דווקא ללחוץ על שיפט, להחזיק שיפט, כדי ליצור קו חדש. אפשר לראות שהמינוס מתחלף בכוכבית. לחצתי, ואני פה מחפש את הנקודה השנייה, הנה, ואני מותח פה את הקו, אולי אפילו עם הכיוון של הזרימה של הקו הזה, לא חובה. וברגע שיש לי פה את הקו, אני יכול לסמן עם שיפט גם את האות, וללחוץ דיווייד, אנגרופ, ולמחוק. ככה בעצם הורדתי את החלק הזה, ואני יכול עכשיו להשתמש בחלק שלקחנו. כמובן שאני צריך טיפה לסובב אותו, אז אני יכול לסובב ככה, בעצם להתאים אותו. וכבר יש לנו פה איזשהו משהו מעניין, נכון? שילוב של שתי דברים. אפשר קצת להגדיל, כדי שנתאים פה לעובי קו אולי. יפה, יש לנו את זה כאן. ובאותה צורה אני יכול גם לשכפל את השייפ הזה. איך עשיתי את זה כאן, נכון? כמו שיש לנו כאן, פשוט להתחיל לשחק עם זה. תלוי בכם, תלוי בכיוון שאתם רוצים לקחת את זה, אני יכול פה להפוך, לעשות פליפ. ובעצם אני משתמש שוב באותה צורה בכל מיני וריאציות. יכול להיות שהצורה הזאת ממשיכה קצת יותר מדי כאן, אז אני יכול בעצם לבודד אותה בדאבל קליק, להיכנס למצב ה-isolation, לעבור ל-direct selection, לסמן את הנקודות שאני לא רוצה, ולמחוק. ככה אני בעצם משחק עם אותה צורה, אולי ככה נצמיד אותה לאזור הזה, אוקיי, תסלחו לי שזה לא יוצא הכי הכי מדויק בעולם, כן, אני אשתדל. ובעצם אולי קצת להנמיך את הגובה של ה-T שהיא תגיע עד לכאן. אז דאבל קליק על ה-T, עובר לדיירקט סלקשן, ומותח פה בחירה על כל החלק העליון. ואז עם חצים, חץ למטה, אני פשוט מוריד את הנקודות. ומקלד את חץ למטה, חץ למעלה, אנחנו שולטים על המיקום שלהם. אוקיי? אז שוב, זה לא יוצא הכי מדויק בעולם, אבל הבנתם את הראש, הבנתם את הקונספט פה. גם כאן אני יכול להפוך ולמקם, אולי קצת לסובב עם ה-Rotate Tool, אני יכול לעבור ל-Rotate Tool ב-R, לקבוע פה את הציר וטיפה להוריד. אולי יותר קל לעבוד ככה, במקום לעבוד עם העניין הזה שמסובב הכל מהמרכז. אוקיי? אז הנה, יצרנו פה איזושהי וריאציה ראשונה, בעזרת שימוש בפונט אחר, בפונט הזה, בלורה. יפה, אז אפשר להקים את זה
כאן, ככה בשביל הסדר הטוב. ואפשר לדבר גם על הווריאציה הזאת. אז גם כאן, בואו ניקח את הטקסט החי שלנו, נעתיק אותו לכאן, ניתן אותו את הצבע, קשם אני, create outlines ו-ungroup. אז גם כאן, יצרתי פה בעצם לא השתמשתי באיזשהו פונט אחר, לקחתי השראה מדברים שראיתי לפני, שמשתמשים בכל מיני שייפים כאלה בתוך האותיות, ואמרתי, טוב, אולי פה גם ב-R זה יכול להתאים. אז שוב, ממש עם pen tool באתי וניתקתי את החלק הזה, divide, ungroup, ויצרתי לי פה איזשהו שייפ חדש, גם עם pen tool. נכון, צורה של עלה. ממש ככה. משהו כזה. אז זאת גם אופציה בעצם, להכניס שייפים משלכם. אני יכול עכשיו לשחק עם זה. אולי להגדיל, לשחק עם הזוויות. אז התחלתי להגיד, זאת עוד שיטה בעצם להביא שייפים שלכם לתוך הלוגוטייפ. כמובן, דברים צריכים להיות בצורה עדינה ולא מוגזמים ואסתטיים, לפחות זאת האג'נדה שלי. וכדאי שלא יהיו הרבה משחקים באמת בפנים, אני לא עכשיו אתחיל למקם את העלה הזה על כל אות ואות. דווקא זה נחמד בעיניי שזה קורה פעם אחת או פעמיים, גג, בתוך הלוגוטייפ. משהו מרומז כזה. אז כן, אז זאת עוד שיטה בעצם, שבה אנחנו יכולים לשחק עם הלוגוטייפ שלנו, ושוב, לעבוד תמיד עם איזשהו גיבוי לטקסט החי, שכפל אותו, create outlines וכל מה שעשינו היום. זאת בערך הטכניקה, זאת הטכניקה הבסיסית שבאמת יכולה לשמש אתכם כמעט בהכל. יפה. אז דיברנו על לוגוטייפ, ועל איך אנחנו בעצם בוחרים פונט, סגרים על זה. אני חושב שהלוגו הסופי שלנו יהיה משהו כזה. אני חושב, אני אקח את הזמן עוד להיסגר על זה, אבל בגדול כן. יפה. אז, בואו נמשיך. אחרי שיש לנו איזשהו לוגו, כן? אנחנו צריכים גם איזשהו סלוגן. בחרתי פה איזשהו סלוגן נחמד שנקרא Medicine Herbs, צמחי מרפא. אוקיי, יש לנו איזשהו טק, אני רואה שהוא מאוד ככה בריא, וזה המותג שלנו. כמו שאתם שמים לב, המותג משתנה ולא משתנה, אלא מתקדם מפעם לפעם, אז, וגם אני ככה מחליט שהוא יהיה תה של צמחי מרפא. Tea Garden Medicine Herbs. זה הלוגו שלנו כרגע. יפה. ככה אני כבר יוצר לי פה איזשהו מלבן שמדמה קופסה. כן, אני אפילו עוד לא קופץ למוקאפים. אני ממש בשלב נורא בסיסי. קודם כל, תחיל לראות את הדברים מול העיניים. הדבר הבא, אוקיי? זה התחיל לעבוד טיפה על שפה גרפית. נכון, עד עכשיו דיברנו על לוגו, דיברנו קצת על פונטים. עוד לא יוצרנו אפילו סמל. לא בטוח שנעשה את זה, אבל בכל אופן, אני כן יותר חשוב לי שנתקדם ליצירה של שפה גרפית, כל מיני טכניקות, שבחלקם כבר התנסינו, חלקם אולי לא, שעזרו לנו בעצם ליצור איזושהי שפה גרפית במיתוג הזה. אז, בעצם אחרי שהגדרנו לעצמנו את הסוגי תה, והבאנו תמונות שיעזרו לנו לייצר את השפה הגרפית, נכון? דיברנו על זה אתמול, תמונות שכבר אני יכול לדמיין אותן בתור ציורים על האריזה. אנחנו יכולים להתחיל לעבוד בעצם על התמונות עצמן. אבל עשיתי פה איזשהו תהליך, אני אשמח להראות לכם אותו בלייב. אוקיי? או ננסה רגע לשכפל פה את השכפה הזאת. את התמונה הזאת. וננעל אותה שוב. כדי שנוכל לעבוד עליה בצורה חופשית. ובעצם, מה שאני עושה זה דבר נורא פשוט. יש פה כמה שלבים לתהליך הזה. אנחנו בעצם, התהליך שאנחנו מדברים עליו זה בעצם מעבר מאיזשהו רפרנס שהוא מצולם, ריאליסטי, לחלוטין. מעבר מהרפרנס הזה לאיזשהו איור יותר מסוגנן שלנו. ופה אני שם איזשהם סוגריים שאני אומר,
שבהם אני אומר שהסגנון תלוי בכם, כן? כל אחד והסגנון שהוא בוחר למותג, כל אחד והסגנון שהוא מרגיש נוח בו. לי יש איזשהו סגנון שאני מן הסתם מבצע פה, אבל זה לא העניין. העניין הוא להבין את הטכניקה פה, שממנה אני עובר מאיזשהו צילום לאיזשהו איור מסוגנן. תקחו את הסגנון למקום שלכם. אז מה שאני עושה, כן, וזאת השיטה שלי, יכול שיש לכם שיטות אחרות, בכל אופן, השיטה שלי, קודם כל, לעשות איזשהו מעבר עם פנטול על הדברים. עכשיו, אנחנו רוצים לקבל באופן כללי את הצורה של האובייקט, מתוך ידיעה ומתוך מחשבה שבהמשך אנחנו נדייק אותה ונשנה אותה. אז אני לא מנסה לדייק פה ב-100% ולקלוע לצורה, גם אין בזה טעם לפי דעתי. אני מנסה לקבל את הצורה הכללית של האובייקט. אז אני יכול ממש להתחיל מכאן, זה בסדר שהתמונה מפוקסלת. הנה, אתם יכולים לעבוד גם עם תמונות שהן באיכות הרבה יותר גבוהה, אבל השיטה הזאת יכולה גם לעבוד עם תמונות שהן לא באיכות גבוהה. אז אני יכול ממש להתחיל ככה, לעבור על האובייקט, בואו ניתן אותו צבע טיפה יותר חי. ואני בעצם יוצר לי פה את העלה הזה. אני יכול לראות שיש פה כל מיני שינויים אולי בצורה. בואו נתחיל מחדש. יש לעלה הזה איזשהו סגנון, אז אני יכול רגע לראות שהוא בעצם מתחיל ככה. כן, אולי תמונה פחות מפוקסלת הייתה עוזרת לנו כאן, אני מסכים. אבל בכל אופן, אנחנו נדייק את זה עוד מעט. אני ממש עובר ככה לצורה של העלה, מנסה, כמו שאני תמיד ככה אומר, כמה שפחות נקודות, יותר טוב. ממש ככה בצורה זריזה, גם בשבילכם. אני אעשה את זה. ראיתם, אם הגעתי פה לאיזושהי נקודה בעייתית, אני תמיד יכול לחזור אחורה, שוב להתמקם. אוקיי. נסה להבין את הזרימה פה של עלי כותרת בפרח הזה, של היסמין. אולי ככה, מכאן. נשאר את הנקודה. ובעצם, כבר כאן אני רואה שיש פה איזשהו עלה שהוא ככה, במציאות הוא מתקפל, וזה נראה מאוד ריאליסטי ככה, כן, אבל יכול להיות שאצלנו אנחנו לאו דווקא נרצה לקפל אותו בצורה הזאת. ובכל אופן אני עובר עליו. אולי משהו כזה. יכול עם רווח, אגב, להזיז את הנקודה תוך כדי שאני מצייר, מזכיר לכם. אוקיי, פה בכלל יש איזה עניין. נמשיך לעבוד. יפה, סגרנו בעצם את הקו מתאר. עכשיו שאני מסתכל פה על האובייקט, פה עוד כמה דברים שאנחנו צריכים להתייחס אליהם. קודם כל, זה החבר הזה פה באמצע. הדבר הזה שעולה מתוך הפרח. וטכניקה נחמדה לדברים האלה, ופה אני כבר עוד פעם לוקח את זה לסגנון שלי. שימו לב, אני יכול לייצר פה איזשהו קו, אוקיי? ממש סטרוק מסוים. להפוך אותו לעגול. רגע שאני לוחץ פה על סטרוק, אני לוחץ על עגול. לעגל את ה... לעגל אותו. ואז, בעצם עם מה שנקרא width tool, אוקיי? הכלי הזה, אנחנו יכולים לקבוע פה אורך, נכון? עובי, סליחה, שונה, לחלקים מסוימים. אז כבר עכשיו קבעתי עובי רחב יותר לחלק העליון, מתוך הנקודה הזאת, מתוך הקצה בעצם של של הסטרוק הזה. ואם אני אלך טיפה מתחת לסטרוק ואני ככה יקטין, תראו מה נוצר לנו, הצורה הזאת, שהיא די ככה בעיניי דומה למה שאנחנו צריכים. אפשר קצת להגזים את זה. את החלק התחתון של הסטרוק אפשר גם
טיפה להקטין אולי, ואז קיבלנו משהו כזה, נחמד. יפה, אז זאת עוד שיטה. עוד דבר שצריך להתייחס אליו פה זה בעצם אולי ההפרדה בין העלים, נכון? אנחנו יכולים גם לצייר את זה עם איזשהו סטרוק, כדי שאנחנו נבין בתור צופים את הכיוון פה של הדברים, את הזרימה. כרגע זה נראה ככה לא הכי 100%, אבל אנחנו כמובן נדייק את הדברים. בשלב הזה אנחנו מנסים באמת לתפוס פה את הצורה הכללית של האובייקט. פה יש גם איזשהו קו מאחורה. וכבר פה אני פחות רואה מאיפה מגיע הגבעול שלו, אני חושב שזה מגיע מהאזור הזה בתמונה. וכבר כאן אני, מה שנקרא, מתחיל לקבוע את הכללים. אני חושב שהגבעול דווקא יצא מהאזור הזה, המרכז. אוקיי? כמובן שהוא יהיה מאחורי כל העניין הזה. יפה. אז יש לנו פה את הרפרנס, עבדנו עליו עם פנטול, אני משכפל למטה. ובואו נתחיל טיפה לסדר את הדברים. אז, דבר ראשון, אני אהפוך את כל הקו מתאר הזה למילוי, Shift X. נכון, החלפתי בין המילוי לקו מתאר. ובואו נקבע פה איזשהו צבע יותר עדין, נגיד אפור. את הגבעול נעביר אחורה. בואו נשתמש אולי בצבעים שעשיתי כאן. ברפרנס הזה. באיור הזה הכוונה. יפה, וגם פה הקווים האלה הם פתאום נראים לי נורא עבים ואגרסיביים כאלה, אפשר לקטין אותם, לדקק אותם יותר, לתת להם איזשהו צבע שדומה. דגמתי את הצבע כאן ואני עכשיו קצת מוריד אותו פה. אוקיי, וגם זה, אפשר להשתמש בצבע הזה, נחסוך לנו טיפה זמן. יפה, אז כמו שאמרנו, התחלנו מאיזשהו משהו מצולם, מאוד ככה ריאליסטי. עברנו עליו עם פנטול, הגענו לתוצאה הזאת, ופתאום אנחנו אומרים, מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? זה לא נראה מספיק טוב בעיניי. אז זה בדיוק השלב שבו אנחנו, תראו את זה אפילו, השלב שבו אנחנו עוברים, בעצם לסגנן אותו, כמו שאנחנו רוצים. אז דוגמה, שפיץ כזה בעיניי לא ייתכן. אני יכול לעגל אותו. ואני יכול אולי קצת לפתוח פה את הקווים. ופה צריך הרבה סבלנות, כן? לצורך העניין, בואו נביא את החבר הזה. מאותו רפרנס שעברתי עליו כאן, הגעתי לזה. אפשר לראות את ההבדל, איך בעצם מאיזשהו משהו שהוא פחות זורם בתנועה שלו, הבאתי את זה לזה, אוקיי? הגדלתי קצת את הדבר הזה פה באמצע, אפשר לעבות אותו קצת, אולי עם ה-Width Tool קצת נעבה כאן למטה אפילו, את הנקודה שהקטנו מקודם, ובעצם אני עובר פה על כל מיני נקודות שמפריעות לי, אז נגיד האזורים האלה גם מפריעים לי, ואני אמחק לכלל את הנקודה הזאת, ואז אני אעבוד טיפה עם זה. יזיז את הקו, יזיז את הנקודה. זאת הטכניקה, באמת. אני לא עכשיו אלאה אתכם בכל הסידורים שאני עושה פה, אבל פשוט לבוא ולסדר את הדברים, כדי שהם יראו יותר טוב, יותר אסתטיים, יותר חידים. אם החלטתי שאין שפיצים, אז אין שפיצים, אז הכל פה עגול בקצוות. יכול עוד להגל אפילו. אני הגלתי אפילו את הכל. אני צריך לעבוד כל פעם בנקודה אחת ולהגיל אותה. אוקיי, קבל משהו שהוא נראה יותר טוב, יותר אחיד במראה שלו. יפה, וזאת בעצם התחנה הראשונה שלנו. מכאן, שוב אני אתן לכם את התהליך שיהיה לכם בראש גם. אחרי שאנחנו יוצרים איזשהו אובייקט, אנחנו מפתחים אותו עכשיו, מן הסתם, למשהו יותר שנראה כמו צמח. אנחנו נמשיך לעשות את זה גם כבר במפגש הבא. אבל רק כדי שתהיו איתי בראש, אז אנחנו יכולים לשכפל את אותו אובייקט, לשנות אותו זווית, להקטין אותו. דיברנו על זה פעם, על וריאציות. איך ליצור כל מיני וריאציות
מאובייקט אחד, נכון? להפוך, טיפה לשחק אולי עם הנקודות עצמן, נכון? טיפה ליצור איזשהם הבדלים בין אובייקטים, לחבר ביניהם כמובן שיראו כמו איזשהו צמח, ובשלב הבא אנחנו נעביר אותם לפוטושופ, וכבר ניתן להם איזושהי טקסטורה וסטייל, וניתן להם מראה שהוא הרבה יותר מתאים למותג שלנו, מאשר המראה הוויקטורי הזה, השטוח. יפה. אז זהו להיום, דיברנו קצת על עבודה עם פונטים, דיברנו על שימוש באיזשהו רפרנס מצולם, אנחנו מסמנים עליו, מביאים אותו למקום טיפה יותר מתאים. מחר נדבר קצת על וריאציות ויצירה בכלל של איור מתוך הדבר הזה. קצת מה שראינו, איפה ראינו את זה? ראינו את זה כאן, אני חושב. איור מהדברים האלה, וכמובן טקסטורות, קצת מה שיש כאן. אנחנו נעשה טקסטורות בסגנון של, של הפרויקטים הצמחים שעשינו. יופי. אז זהו להיום.